שי, אני שמחה לארח אתכם במושב השלישי של יום העיון הזה. אנחנו נשמע עכשיו את הרצאתו של פרופסור יצחק קרן, יו"ר הבית למורשת קהילות ספרד והמזרח והיסטוריון אוניברסיטת אריסטו סלוניקי באוניברסיטה העברית, היסטוריון יהדות יוון וספרד, מייסד ומנהל המכון ליחסים יווניים-יהודיים באוניברסיטת דנבר, קולורדו, עורך כתב העת האלקטרוני ספרד, שנוסד בשנת 1992, חבר הנהלת המכון קזה שלום ללימודים על האנשים ומייסד שותף לפורום הבינלאומי לסובלנות ולשלום. יחד עם גברת מתילדה טאג'ר, שאת הרצאתה נשמע לאחר, חיבר את הספר מדריך למקורות מידע גנאלוגיים לחקר הספרדים ובני עדות המזרח הנמצאים בישראל, שיצא לאור בהוצאת אבותינו, ארצות הברית, בשנת 2006. אין ספק שאיש רב פעלים, ואני מבטיחה לכם הרצאה מרתקת, לא הייתי יכולה לומר את כל הרזומה הזה, זה לא אדם. אני התבקשתי לתת מין סקירה מאוד כלילה על מקורות בית הספרים הלאומי שקשורים לחיפוש גניאולוגי, כמובן מקורות רבניים, אז אני לא מציג כאן קושיות, אולי אני אעיר כמה דברים, עושים את זה בפרספקטיבה, אבל תראו כמה מקורות, בדרך כלל שלא רואים, לא הבאתי את הדברים הכי פופולריים, מתחילים מזה, וכמובן אנחנו יודעים על הקשיים, אז זה קצת עוזר להתחיל וקצת נותן פרספקטיבה, ואני ארחיב על זה כמובן. עכשיו אני מצאתי את הספר הזה, פי חכמים, אז יש הרבה חומר על משפחת טולדנו. עכשיו, זה בהוצאת אורות יהדות המגרב, שזה בלוד, העורך של כל הסדרה זה משה עמר, לא הרב הראשי, הפרופסור, הוא בדימוס כבר, הוא הוציא לאור 60 ספרי קודש על יהדות ספרד, בלוד, ולנו זה בעל ערך מאוד, כי בהרבה מהספרים הוא כאילו מוציא לאור שוב פעם פנקסים. פנקסים על יהדות מרוקו וטורקיה וכו' וכו'. עכשיו, כמובן, על המדף של הגניאולוגיה היהודית בעולם קריאת יהדות, יש את הספר של יוסף טולדנו, על משפחת טולדנו, אבל פה אני חושב שיש דברים נוספים. וזה, בדרך כלל בספר כזה רבני, לא נעונים עצים כאלה. אז אני הבאתי דוגמאות יותר מודרניים, שכאילו מנתחים את הדברים בכיוון שלנו. זה מתחיל באחד דניאל, שזה מאמצע המאה ה-18, ורואים איך השמות חוזרים על עצמם בהרבה מקרים, וזה מגיע עד היום, עד רבנים וכולי וכולי. וזה, אני שם את כל הדן, הוא לא, זה חלק ממשפחתו, אבל הוא לא, הוא לא הגיע לדברים כאלה. עכשיו, אחת מהמשפחות המובילות הרבניות היא משפחת פינטו ממרקש ומוגדור. עכשיו, אני הכרתי אותם קצת כי הם באשדוד וראיינתי אותם ברדיו ויש להם קהילה בלוס אנג'לס. אז פשוט מהספרים שלהם רואים קצת את תולדות המשפחה. אז למשל, אז ראשי תיבות של יוסף פינטו זה הריף, אבל לא הריף שכולם יודעים. אז ואז רואים כאן שהוא צאצא של יעקב פינטו. ומה שמעניין, בספר מחלקים את המשפחה לארבע דורות. אז זה, אני שמתי לב, זה לא כך שלם, אבל על כל דור יש הרבה אנשים. אז גם כן אפשר למצוא בני דודים וכו' וכו'. אז הוא מגיע לדור שלישי, ונותן אינפורמציה על כל מיני אנשים. למשל, אז רואים כבר
שהם עברו ממוגדור לאגדיר, שזה כבר היסטוריה קונטמפורלית, אבל לנו בגניאולוגיה זה רלוונטי, ולמישהו שמתחיל, לא כך מתמצא, זה משהו מהותי. ושוב פעם יש את הדור הרביעי. זה לא כך קל לדעת מי הבן של מי וכולי וכולי, אבל רציתי להציג, זה בדרך כלל לא קורה בספרות רבנית כזה מבוא. כל המבוא נדמה לי היה 16 עמודים, שם ממש גניאולוגיה, פרטים וכולי וכולי. ואז הם, בספרים שלהם מפארים את כל המוסדות, אז יש דברים שהם לא קשורים, אז על שם רב פינטו יש ישיבה במנצ'סטר ועוד דברים, אבל ניסיתי לצמצם את זה לדברים הרלוונטיים במשפחה עצמה. עכשיו, רבי משה אהרון פינטו, בצד שמאל זה הקבר שלו באשדוד. עכשיו, זה ספר קטן מאוד, אבל זה מאוד עשיר בפרטים על המשפחה. אז אם רואים בהתחלה, אז האיש, אנחנו מתמקדים על רבי משה אהרון פינטו, ורואים בצד שמאל, כאילו האבא שלו זה חיים, הרב חיים פינטו, יש את התמונה, והבן שלו, שמוציא את הספר לאור באשדוד, זה רב חיים פינטו, ובעצם שניהם, משה היה גם בלוס אנג'לס, והבן חיים גם כן היה בלוס אנג'לס, וכמובן, הם לא אומרים את ההמשך. זאת אומרת, יש עוד רבנים. הם הולכים הלוך ושוב מלוס אנג'לס לאשדוד. אז למשל, כשהייתי בשבתון שנתיים בלוס אנג'לס, הבית שלי היה שני רחובות משם. אז הם בערך, כל אחד מבלע שם חודשיים, והם, כשאחד נוסע, הוא מביא מחליף. אז אני לא ביררתי מי כל האנשים האלו, אבל נגיד, בעתיד, כל אלו הם רלוונטיים, הם לא מזכירים באותו ספרון, אבל זה חלק של משפחת פינטו. אז למטה, זו תמונה של בית כנסת בלוס אנג'לס. עכשיו, זה המנוח, הרב חיים פינטו, שהוא משתתף על הקבר של אבא שלו. ראינו את התמונה שלו קודם. אני לא ניסיתי לפניה, אבל נגיד, זה חומר כדי לדעת מתי האבא שלו נפטר. ועוד פרטים, עד כה אנחנו לא יודעים, נגיד, של אותו איש שמשתתף על קברו של אביו, אנחנו לא יודעים מי הסבא שלו, מי החומר עד כה. אז על המצבה כתוב מה השם של הסבא, זה לא היה כל כך קרי, אבל אני הבאתי את זה בתור דוגמה איך כאילו להתחיל לחקור. עכשיו, אביעד הזכיר את קצת מהמחקר גם של ירון הראל על יהודי חלב. הוא הוציא לאור ספר של, זה תמצית. או חלון 400 ספרי קודש של יהודי חלב, שבזמנו זה די מהותי. היום אנחנו יודעים שהיה עוד הרבה דברים חסרים. עכשיו, זה ספר דרך ארץ. הסופר זה אברהם עדס, אז יש הרבה אברהם עדס. Okay? אני מכיר את המומחה, ראיינתי אותו ברדיו, והוא איש צנוע, כל מי שיש קושייה או רוצה עצה, אפשר לצלצל אליו, כמעט בכל שעה, הוא יעזור. אפשר לבוא אליו לבני ברק, לא צריך להיות, איך אומרים, בלבוש כל כך צנוע, הוא די פתוח, גם מדבר אנגלית, אבל בהמשך נראה קצת שיש עוד אברהם עדס, וצריך לדעת מי אבא ומי הסבא, גם לא כולם מאותה שלשלת. זאת אומרת, אברהם עדס הסבא היה ראש ישיבת פורת יוסף, אבל יש אברהם עדסים שהם בכלל לא מהשלשלת. יש אברהם עדסים שהם רבנים שהם לא ממוצא סורי בכלל. אוקיי? אז למשל, אם מצאתי ספר בספרייה הלאומית,
על ידי אחד ממשפחת עדס, שהוא מהסיריה בכלל. אם מישהו ממצרים, אפשר לשער שעזבו, הגרו למצרים, נגיד, ב-1880, או אחרי פתיחת תעלת סואץ. עכשיו, בספר של עדס, אז זה רשימת של רבני, זה התחלה, העמוד הראשון, כללתי, של רבני ארם צובה, ורואים דברים שהם הוציאו לאור, שם הספר, וכמובן, בגניאולוגיה אפשר לקחת את זה יותר ולחפש את השאר ואת ההסכמות בסוף, ואולי בתוך הספר ללמוד עוד משהו. עכשיו, אני נאשמתי על ידי אחד, הוא קצת ידוע בתקשורת, אני לא יודע מה השם פרטי שלו, הוא ממשפחת קובו, ישראלי, אולי יש לו 6 שנות חינוך, אבל הוא מיליארדר ממכירת שמטז וג'ינס, והוא חי בעיקר באנגליה, מדברים עליו ברכילות. אז מישהו פנה אליו בשמי, ואז דיברתי איתו בטלפון, ואיך הוא נזף בי? אתה לא נחשב. אתה צריך להתמקד על משפחת קובו. משפחת קובו, זה סלוני. אם אתה לא מזכיר את משפחת קובו, כאילו פספסת לגמרי. כן, עכשיו, אני רק מביא את זה, כי משפחת קובו, הם באמת היו רבנים ראשיים, משפחה מאוד חשיבה שלא כל כך נזכרת, אוקיי? אבל רואים, גם יש מבולגריה, אבל לא בצד הרבני, ממה שאני יודע, תמיד יש לך דוד. אז זאת אומרת, יש הרבה רבני קובו, וגם אנחנו נראה מהשמות שלא כולם בהכרח מאותה שושלת, ואני לא רוצה להגיד לכם איך כולם מחוברים. אני אגיד אחר כך כמה טיפים איך אפשר לחפש הלאה, אבל רק רציתי לראות דברים שיש בספרייה הלאומית. והיום, אני משער שרוב הדברים הם בהיברו בוקס כבר, ואוצר החוכמה, אבל... עכשיו, גם כן, למישהו מתחיל בגניאולוגיה, יש את השנה כאן, אז זה בכלל לא מובן. אבל אם מוסיפים את האותיות לגמטריה, ואחר כך מוסיפים 240, מגיעים לאותה שנה. אז זה רלוונטי, נגיד, מכל הספרים האלה חושבים שכולם... אותו דור בערך, לא בדיוק, הוצאה בערך 764, כן? ואז שים לב לשמות, זאת אומרת, רפאל חיים אברהם קובה. עכשיו, רובם שהם בשושלת העיקרית, יש להם את השם אשר, וזה מדלג דור אחד. אז יש אשר קובו, רפאל אשר קובו, אבל הם לא בהכרח באותה שושלת של הקודם. עכשיו, איך אנחנו יודעים בכלל מתי זה? אם לא מבינים את האותיות וגמטריה, זה בזמן הסולטן עבדול חמי. אז בקיצור, זה מ-1878, מקסימום עד 1900. ושמונה. יש פענוח בקיצור, בסביבה הלאומית יש פענוח לשנים. אז זה כאילו יכול להיות, נגיד, הספר הזה זה אולי 100 שנים יותר מאוחר מהקודם. ועכשיו, מההקדמה כאן, לומדים שהמחבר הוא הנין והנכד של הרב אברהם קובו. זה לא מסביר הרבה, אבל זה גם עוד קושייה. אם מישהו רוצה לנתח איך הוא גם הנין... לא, נין ונכד זה ביטוי. זה ביטוי, נין ונכד זה ביטוי. לא, אבל כן, אבל אני הבנתי מהשמות איך זה קשור, אני לא חושב. כן? זה או נין או נכד. לפעמים זה גם יותר. זה ביטוי. טועים למשל אצל החידה. שהוא נכדו של החסד אברהם, נינו למעשה, לא נכדו. זה ביטוי נין בנכד. יש כאלה שאומרים הוא נכד, אבל טועים. נין בנכד זה ביטוי, זה לא... הבנתי, אבל... אתה
מהחידה? אז הקשר הוא... מרקם. כן, אז נדבר. אוקיי, אז עכשיו שיש שם אשר, זה חלק ב', אחר כך יש חלק א', וזה אז מיקדתי את השנה, 1879, וזה רפאל אשר, במקרה הזה אני חושב שזה אותו איש, רפאל אשר קובו. ואז בסוף יש... זה מבוא מהצעיר אשר בן יעקב קובו, שזה לא יכול להיות אף. זאת אומרת, אולי בני דודים, אבל... למשל, מה היה הצד הראשון שאני הייתי בודק מי הם בכלל? יש ספר של היסטוריון יוסף נחמה, היסטוריה ישראלית הסלוניק, גם יש פה, זה שבעה כרכים. יש כרך אחד ממני, כרך רביעי, שמסביר הרבה מהרבנים, זה בצרפתית, רק בצרפתית, ואז אפשר ללמוד קצת מי הקובו עם לאורך ההיסטוריה בסלוניק מאז גירוש ספרד. אז בסוף יש את אחד מההסכמות של חיים אשר קובו, כאן היה כתוב סמכתת, במקום אחר היה הצעיר. אז הוא ברור, הוא הבן של אשר. עכשיו, משפחת דבוטון הייתה משפחה גם כן ידועה בסלוניקי, משפחה רבנית. אז יש את המחקר הזה על ידי ארבעה קולגים, וגם כן רנה מלמד לוין, היא עשתה מחקר על משפחת דבוטון. עכשיו אז הם כתבו כל מיני ספרי קודש, בדרך כלל עם השם לחם, יש לחם משנה ולחם רב. ואז בתוך הספר, כי זה גם ספר אקדמי, אז הם שמו עץ משפחתי. אז זה פשוט פחות יותר, אבל אני חושב במקומות אחרים אפשר למצוא עצים אחרים. עכשיו, אני חיפשתי, אמרתי, אוקיי, אני אחפש רב זה, אני אלך לקטלוג של בית ספרים הלאומי, אחפש מה יש על רב מסוים. הרבה מהאנשים לא מצאתי, או מצאתי בתצלומי כתבי יד, אמרתי, אני לא אתחיל לעסוק בהבאת דוגמאות מזה, כי זה כבר סיפור. אמרתי, אוקיי, אני אתן דברים שהם יותר נגיש, אבל נגיד משפחת אשכנזי, רוב האשכנזים שאני חיפשתי מסלוניקי או מזמיר, לא היו ספרים נגישים בקטלוג, הם היו, התעודות היו בתצלומי כתבי יד, כלומר, אני לא הבאתי דוגמאות. או היו דוגמאות שהבאתי על ספרי קודש, אני משער שהיו כאן, אבל לא הבאתי דוגמה, כי אמרתי, זה קשה לי גם. זאת אומרת, אם מישהו לא מוצא את זה בקטלוג, זאת אומרת, אני לא רוצה להביא משהו שיצטרכו לעבור כמה גלגולים כדי להגיע אליו. אז אליהו מני, זאת אומרת, הוא היה רב בחברון, המשפחה הם מעיראק, אז אנחנו יודעים שהאבא שלו היה סלימן. האבא והבן. וכן, גם כן, אחר כך. ואז בעמוד הבא, אז היה משהו גם על הבן שלו, הרב סלימן. כמובן, בן אחר, אברהם ברוכמן. שזה עובדה לא מוזכר הרבה, אני לא כל כך מכיר. אברהם ברוכמני, רב אברהם ברוכמני מחברון. אבל לפחות זה עוד תוספת שאנחנו לא כל כך מכירים. יש הרבה מאוד ספרים, יש הרבה מידע עליהם. יש בעת שלי את כל הרבנים שהזכרת, כולם, עם גישי מסוימים. כולל כל הראשונים לציון הספרדים, רק לאחד. מי שרוצה יכול לראות ב-My Heritage, את העצים המלאים, כולל קורות חיים, של כל הרבנים שהזכרת עד עכשיו. זה התפרסם או שלא? יש את זה ב-My Heritage. מי שיוצא, אולי נגיד. עכשיו, רב יוסף חיים, כמובן, מאוד ידוע, הבאתי את הדוגמה הזאת באנגלית, כי כמובן ראיתי עוד דברים בעברית, אבל נגיד, הספר הזה זה קצת בנוסח ארט סקרול,
אבל הוא די, די מהותי, לפי דעתי מאוד מדויק. אז אחד בשם יהודה אז אולי, זה בטח אחד שגר בלייקווד או משהו, אני יודע, בניו ג'רזי. אבל, אבל יש, זה היה די מעניין, אני חושב שזה, יש הרבה תועלת לגניאולוגיה בספר הזה. נגיד, הידיד שלי, אבישי בר אושר, כתב ספר מאוד מהותי על בן איש חי, חקר ביסודיות את בן איש חי, הביא הרבה הרבה מקורות וכולי וכולי, חשף דברים חדשים שהוא פרסם, אבל פה חלק מהדגש הוא גם עזר לגניאולוגיה. אז נגיד יש פרק על הסבא שלו, יש פרק אחר כך על האבא שלו, יש פרק, כמובן, הרבה פרקים עליו, ובתוך הספר, מה שמעניין גם כן, שמתי לב בדברים אחרים, יש את ה... היו תרומות, אז רואים מי תרם, אבל בעיקר מהייחוס של אלו שתרמו. בספר אחד נגיד, אני לא זוכר את השם משפחה, אבל היה שם משפחה מרוקאי, שלושה עמודים של כל מיני קרובים. אז זה מאוד בעל ערך. בדרך כלל בספר הקודש המסורתי, אז אולי כתוב מי הגביר שנתן את הכסף, אבל לא יודעים יותר. עכשיו, מה שהיה מעניין גם כן, בדרך כלל מתמקדים על השושלת הישירה, אז חשוב מי אבא של יוסף חיים, מי הסבא וכו' וכו', אבל פה האיש הזה, אז אולי, מביא מי הארבע האחים שלו והתמונות. נגיד אבישי, בספר שלו, לא מביא את זה. זה רק דוגמה... אז אולי זה קרוב שלו? לא, אחד שהתעניין. אני יכול להיות, אבל לא, לא בכלל. אז אולי זה לא שמי ברקי. לא, אבל אנחנו שמענו דוגמאות איך משפחות התחתנו, אז איך אומרים, החידה, הצאצאים של החידה, התחתנו עם כל מיני חבדניקים, וכל מיני משפחות יפה מחברון וכו' וכו', אז יש מיזוג גלויות. עכשיו, משפחת שלוש, אנחנו בדרך כלל לא חושבים על הרבנים, אבל זה ספר ידוע, אבל רק רציתי להביא את האלמנט שמדובר על בני משפחה ומוצא מאוד מגוון. זאת אומרת, שלוש זה לא רק מיפו, שלוש זה לא רק מאלג'ריה, שלוש זה לא... מרוקו, זאת אומרת, גם ספרד וכו' וכו', והתפזרו בכל מיני כיוונים. אז היה רב בנתניה, הוא לא מזכיר אותו בכלל. הוא עדיין, ויש לו בן שהוא היה חזן בבולטימור וכו' וכו'. אז בשבילנו אנחנו צריכים לעקוב אחרי כל הדברים האלו. זאת אומרת, אחרי הרב בנתניה, נגיד, יש, אני מניח, לפחות עוד שלושה או ארבעה דורות לעולם. עכשיו הוא, זה, הם הביאו עץ שפשוט הצורה היא מאוד מעניינת. זה לא כל כך עמוק, אבל, וגם אין שום רף פה. אבל הבאתי את זה כי זה גם משפחה חשובה, ברור שמשפחה ספרדית חשובה, בתל אביב, יפו, לא ירושלים וכו' אבל אני בטוח שאוספים את כל העבודות על משפחות כמו אבו, שלוש וכו' וכו', אז מוצאים הרבה רבנים והרבה מקורות והרבה כיוונים שאנחנו בדרך כלל לא חושבים עליהם. עכשיו גם אז הוא, פה הוא שלוש כתב פשוט על המקורות, על המוצא שלהם בגולה, וחשוב להדגיש שברור שלפחות לפי המסורת המשפחתית, המוצא הוא מספרד. אין להם שום השערה מאיפה הם בספרד וכו' וכו', אבל זה מאוד חשוב. מה שכן אני למדתי, שבעצם הם גרנה, זאת אומרת, הם ליבורנזים שהגרו
יהודים פורטוגלים, כאילו היו אנוסים מפורטוגל, בטח באו מספרד קודם, הגיעו לליבורנו, אחר כך הגרו לאוראן, לאלג'ריה. ואז זה עוד אלמנט של משפחת שלוש שלא חשבנו עליו אף פעם. אז זאת אומרת, אולי מישהו מצמץ שחשב שאני ספרד, אבל זה מוכיח שספרד זה גם הכיוון. יכול להיות שהמוצא הוא גם משהו אחר מצפון אפריקה, אבל זה, לפי דעתי זה מאוד חשוב, וכמובן, אני לא בדקתי רבני שלוש וכו' וכו', אבל בפרספקטיבה של התמונה המגוונת, אז ראיתם עכשיו ספקטרום, לא הבאתי הרבה דוגמאות, אבל ראינו ספקטרום גיאוגרפי מאוד רחב. אני לא הבאתי דגם, למשל, תימני, אוקיי, רק רציתי, אבל פשוט לא הספקתי. אז, וגם, אני לא זוכר במשפחה אחרת, אבל אני אומר, אני לא זוכר את המוצא, אבל הם סיפרו על אנשים באותו שם שהיו במצרים, וגם בטוניסיה וגם בלוב. אז קצת, זה מראה שלא רק שיש הגירה, אנשים, נגיד, מי החצי האיברי, הם התפזרו בכל מיני כיוונים. מה אני רוצה לנמק? כי בעצם, להרבה משפחות, אם היינו חוקרים מספיק רחוק, היינו מגיעים לכל ים אגן התיכון. אני, במשפחת משולם, והתחיל ממונסטיר, הגעתי ל-27 ענפים, ובכל, מצאתי ענף בכל מדינה מסביב לים התיכון. כל מדינה, משולה. זאת אומרת, גם בספרד, איטליה, יוון, יוגוסלביה, בולגריה, בולגריה, טורקיה, ארץ ישראל, מצרים, טוניסיה, אלג'ריה, מרוקו וכו' וכו'. אז ברור שאני לא קישרתי ביניהם, אבל ולפעמים אני לא הגעתי לשום מוח אחד, אנשים אמרו לי, אולי משולם נגיד באלג'ריה זה היה מועלם פעם. אבל לא הוכחתי ולא איששתי ולא דחיתי. יש עוד שאלה, האם השם סולם שמצוי בעיקר באיטליה, בוונציה, יש הרבה מאוד מצגות על שם סולם, האם זה במקור זה משולם? כי זה בכל מקום כותבים עם שני אל. כן. בכל מקום. כן, זהו, אז זה גם אני רק, הפעם אני לא עשיתי, איך אומרים, הרצאה עם סיכום וכו' וכו', רק הראיתי דוגמאות. אז עכשיו ניתן לגניאולוגית הבכורה, מתילדה, לסיים את הכנס. עומדת לעצות לפנינו, אני רוצה להגיד לכם שבכל מפגש שלי עם גברת מקיטה טאג'ר, אני לומדת דברים נוספים עליה, לכן אני אקרא מהנייר כשאני לא אתבלבל. גברת מקיטה טאג'ר עוסקת בגניאולוגיה ב-27 השנים האחרונות, התמחתה בגניאולוגיה של הספרדים, פרסמה יחד עם פרופסור יצחק קרם את גייד פור ספרדים את אוריינטל גניאלוגיה סוציאל מזרעת בהוצאת ארפנו בשנת 2006 שזכה בפרס איתם AJL בארצות הברית, קיבלה פרס על מפעל חיים מה-IAJGS, כתבה עשרות מאמרים ובנתה מאגרי מידע רבים, ואני רוצה להוסיף, הגברת מתילדה טאג'ר ושותפיה רוב פלדמן וגברת רגל בילי שטיין, הן ניהלו את פרויקט מפתוח מפקדי מונטיפיורי
והודיעו בשבוע שעבר על סיום ניתוח המאגרים, המפקדים והמאגרים. הפרויקט הזה נועל על ידי קרן מונטיפיורי בלונדון, אבל בוצע על ידי ה-IGS, והמתנדבים הם גם חברי ה-IGS וגם חברי איגרף, בראשם כאמור גברת בליסטיין יושבת מאחוריי, גברת מתילדה צ'אג'ר עובדת לצידי, גברת רוספלמן נמצאת היום, איתם יחד עמלו 31 התנדבים, כמותיהם מפורסמים בדף הקרדיט באתר. רבותיי, בהחלט, מחיאות כפיים. ביוגרפי, מתילדה הייתה מנהלת השפרה על מטאורולוגיה. נכון. כמו שזאת הייתה מייסדת, אחד ממייסדי. ערב טוב, ואני מבינה שאני אחרונה, אז אני אשתדל להיות קצרה ומתומצתת עד כמה שניתן. התמקדתי במקורות מידע... אופס, סליחה. התמקדתי במקורות מידע מודפסים ולא במקורות מידע ארכיונים, כי זה נושא להרצאה, לשתי הרצאות לפחות נוספות. אנחנו מדברים על צפון אפריקה כאשר אנחנו מדברים על ארבע ארצות, מרוקו, אלג'יריה, טוניסיה הקטנה וליביה הגדולה. אלה הן ארבעת הארצות שאנחנו כוללים בצפון אפריקה. עכשיו אני הבאתי תמונות של רבנים כדי שתראו כיצד הם נראים, כי אנחנו נדבר עליהם, ואני חושבת שהתלבושת המיוחדת, בעיקר הכובע כאן עם הפס האדום של הרבנים הראשיים, הוא דבר מאוד מיוחד, ולא ואין שום קשר לתלבושת של הרב הראשי הספרדי של מדינת ישראל. זה מעניין אם יודעת מאיפה המקור, אולי טורקי, משהו כזה יכול להיות, אבל בצפון אפריקה כולם לבשו אותו הדבר. עכשיו יש כאן תמונה של ישיבה, של כנס רבנים ראשיים של הקהילות העיקריות, שהראשון בהם התקיים בשנת 47, והרבנים התחייבו, הם דיינים, סליחה, הם התחייבו לקבל כל החלטה שתתקבל באותה הכנס, והם עשו תיקונים להלכות מסוימות, בעיקר לזכויות האישה דווקא. ב-47 הכנס הזה התקיים, היה אמור להתקיים מדי שנה, והוא הופסק קצת מעט מאוד לפני 56 עם עצמאות מדינה, עם עצמאות מרוקו, אבל ולא קוימה, לא קוים יותר, מפני שאחרי 56 התפזרה הקהילה במרוקו. אבל הדבר הוא מאוד חשוב, יחיד ומאוד מאוד יחיד במינו בעולם היהודי הרבני. עכשיו האוכלוסייה של צפון אפריקה ערב מלחמת העולם השנייה, 250 אלף יהודים במרוקו, 117,000 באלג'יריה, 100,000 בתוניסיה ו-30,000 בלוב. מקורות המידע המודפסים העיקריים, אנחנו שמענו על חלק מהם במשך חצי היום האחרון,
בשביל מרוקו מלכי רבנן הוא מילון ביוגרפי של רבני מרוקו, לצערנו, אבל זה היה המנהג, הוא מסודר לפי א' ב' של השמות הפרטיים. וזה כמובן הקשה, אנחנו נדבר על זה בהמשך. ישנו גם ספר חכמי פז די חדיש מ-1972 על ידי הרב דוד עובדיה. שמות יהודי מרוקו של אברהם לרדו משנת 72, זה נכון שזה מדובר על שמות, על המקור של השמות, אבל בנוסף לכך לרדו מביא ביוגרפיות של אנשי שם, של אותו השם הנידון, ולכן זה גם מקור מאוד חשוב. הספר כתוב בצרפתית והוצא לאור במדריד. באלג'יריה יש לנו את מלכי ישורון שיצא לאור בשנת 2000 על מעט הרב אליהו מרסיאנו. על טוניסיה מלכי תרשיש בהוצאת ב-1984. בלוב יש לנו את מלכי חי ב-2008 שוב מעט הרב אליהו מרסיאנו. ועל צפון אפריקה ככלל ישנה הביבליוגרפיה של יהודי יהדות צפון אפריקה ב-1993 פרי עבודה מונומנטלית של אברהם עטל זיכרונו לברכה, היה ביבליוגרף במדרגה ראשונה. ישנה שם המון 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 מידע על רבנים כמובן. ספר על שמות יהודי צפון אפריקה שיצא ב-1998 בצרפתית בירושלים על ידי יוסף טולדנו, הוא שוב כמו לרדו, הוא נותן בנוסף לפירוש של השמות, הוא נותן גם ביוגרפיות, והיתרון הוא ההפרש בזמן. הספר של לרדו הודפס ב-72, זה ב-98, אז יש עוד הרבה מאוד אנשים שחיים אפילו עד היום הזה. וישנו, וזה הוא כבר הוזכר במשך היום הזה, יהדות יהודי המזרח בארץ ישראל, ב-1938, מפרי עטו של משה דוד גאון. ישנם שם כל מיני אנשי שם שבאו לארץ ישראל. מה הקיצור? גם מכולם מצפון אפריקה. מה הקיצור חיים שם? זה צפון אפריקה. לא, חיים. ארץ ישראל. לא, חיים חכמי לוב. עכשיו זאת מפה של מרוקו שתבינו את זה. לכאן אני רוצה להצביע כאן על האזור הזה שהוא המאוכלס ביותר, כאן אפילו קצת הדבלים, אבל כאן אתם רואים את הריכוז, ופה ישנו אזור מדברי עם אואזיסים רבים, עם נווה מדבר רבים. הנה מלכי רבנן, זה השער של מלכי רבנן. ב-1994 ביקש ממני, הציע לי, מר עטל שהזכרתי לו מזמן, עליו השלום, לעשות מפתחות למלכי רבנן, שאי אפשר לי, קשה מאוד היה להשתמש בו בגלל השימוש בשמות פרטיים. וזה יצא. לאור. עכשיו ישנם 1,680 רבנים, 717 יצירות, 132 מקומות מוזכרים שם, והתקופה שלחסה הספר היא מ-1250 עד 1929, הרי הספר יצא ב-1932. שמות משפחה בודדים 505,
רבנים עם שרשרת בת ארבע או חמישה דורות, ישנם שבעה. עכשיו אני חייבת כאן לציין שהשרשרות האלה, זה אני בניתי אותן תוך כדי בניית המפתחות, מפני שכבר עסקתי בגנאלוגיה בתקופה הזאת וידעתי כמה שזה חשוב. אז תוך כדי כשאמרו לי שזה, כשהיה כתוב שזה בנו של זה, אז כמובן שכתבתי, או זה אב אביו של. והנה דוגמה כאן של על שם הרמה, וכאן דוד בן אברהם בן יוסף בן דוד בן עובדיה. הרבנים בעלי אותו שם משפחה, משפחת טולדנו, ישנם 54, ברדוגו 37, אבן דנן 35, הבן סור 33 רבנים, צרפתי 31, סררו 27, ויש לציין שכל השמות האלה הם שמות שמקורם בספרד. זה החלוקה לפי ערי. כאן בפז, מרכז רבני ידוע מאוד, עם 480 רבנים רק כאן, 230 במקנט, שתי הערים מרוחקות 60 קילומטר, וזה משהו, הייתה תמיד תחרות, כמו שתל אביב ירושלים, מי המקום היותר טוב. אז בענייני רבנים כנראה שבכל זאת פז יותר טובה. היה גם יש פה נציג יליד פז, אז בשביל זה. אנחנו מספרים לגנטלות, לא יכולת לעשות. עכשיו, יש בטטואן, היה מרכז רבני גדול, בודדים מתאג'ר, תאג'ר עיר חדשה. מרקש עם 150 רבנים, ויש רבת וסלה, בעיקר סלה, עם 125. עכשיו אני רוצה לציין האזור הזה שדיברתי עליו, שהוא לא, איך אומרים, רבים של נווה מדבר. נאות מדבר. נאות, בוודאי. נאות מדבר, הוא כולו, ובכל זאת 80 רבנים, שזה לא, שזה והכל כאן כפרים, זה לא אליי, זה אין ערים כאן, זה 80. צריך לציין שכאן הוא מחוז, בחלק הזה זה מחוז קורמר צוותא של משפחת אביכסר. ולא אבו חצירה, בבקשה תעשו טובה. עכשיו מלכי רבנן, תרגמתי את המפתח של מלכי רבנן ועשית לאנגלית, או לפחות לאותיות לועזיות, לטיניות, והם עם הערות ביוגרפיות, וזה נמצא בספר דיקג'ק. זה מנוע חיפוש, וזה התוצאה של בשביל משפחת אביסרה, וכאן זה עץ משפחה שאפשר היה לבנות מתוך הנתונים. אלג'יריה. עכשיו רק תעשו חשבון, כמה שהיא גדולה, היא גדולה בגלל הנפט, היא פשטה בשנים האחרונות, אבל כל החלק, רק החלק מצפון לקו הזה, זה מה ששם נמצאו היהודים, כאן זה הכל מדבר, עם בארות נפט. לאלג'יריה, לרבני אלג'יריה יש מלכי רבנן שתורגם כולו לצרפתית. המחבר הרב אליהו מרסיאנו נתן לי רשות לעשות מפתח, עשיתי אותו, גם כן מפתח מואר עם הערות ביוגרפיות. נמצאו 880 רבנים, 321 יצירות, 85 מקומות, ו-411
שמות בודדים ושרשרות, שרשראות גניאלוגיות משפחתיות, ישנן רק ארבע, למשל לסקר בן יוסף, בן משה, בן יהודה, בן שמואל. החלוקה לפי המקום, אז יש לנו כאן את, יש לנו פה את אלג'יר, ויש פה את לנסן, ובאורן יש רק 57, ובאזור קונסטנטין יש 67 רבנים. ישנם 411 שמות בודדים ושרשור של 4-5 דורות, רק 4, ויש לכם פה למעלה של בושרה, אברהם בן רפאל בן יעקב בן אברהם. רבנים בעלי אותו שם משפחה, כמובן נתתי את הילד, יש משפחת דורן, זה משפחת הרשבץ, משפחת אמר, משפחת סרור, משפחת אנקאווה, משפחת בורטס, גם כל אלה צאצאי ספרד. המפתח נעשה בצרפתית, באנגלית, וגם הוא נמצא בספר דיקצ'ר. זה דוגמה של עץ משפחה שמתוך המפתח נעשה למשפחת אייש. טוניסיה קטנה הרבה יותר מהשתי הקודמות. מלכי תרשיש. מלכי תרשיש זה גם מילון גיאוגרפי של רבנים, אבל הוא נבנה בצורה קצת שונה, הוא נבנה משפחות. הוא לא נבנה כמילון אלפביתי. גם כאן זה המפתח שעשיתי על הספר הזה. ולפי זה יש 910 רבנים, 218 שמות בודדים, 591 יצירות, 39 מקומות בתוניסיה ו-53 מחוץ לתוניסיה. עכשיו בקשר ליצירות רציתי רק להעיר הערה קטנה שמעניין שבמלכי רבנן בעיקר שם המסה הגדולה של הרבנים היו מספר בודדים, אבל בכל זאת היו שקיבלו, ששלחו את כתבי היד שלהם לפולין לקבל הסכמה, ורק אחרי כן השליח שלקח ביד את כתב היד, רק אז הוא ירד לליבורנו להדפיס את הספר עם ההסכמה. ישנם מקרים בודדים, אני חשבתי שחברינו האשכנזים לא ירגישו כאן מקופחים. אז כאן במלכי תרשיש ישנם 910 רבנים, 218 שמות בודדים, 591 יצירות, 39 מקומות בתוניסיה ו-53 מקומות מחוץ לתוניסיה. בעלי אותו שם, ישנו משפחת חדד, 42 אזכורים, משפחת גייש, 25, מזוז, היה לנו מבקר, משפחת אשכנזי, מישהו הזכיר אותה לא מזמן, כהן תנוג'י, 17, ומשפחת בורג'ל, 15. הגענו ללוב. לוב לא מזמן, לפני מספר שנים רק, יצא ספרו של הרב אליהו מרסיאנו, שיהיה בריא, הוא כותב משהו בלי סוף, הוא יוצר בצורה מדהימה כל מיני ספרים, וכדאי מאוד לבדוק, מי שמתעניין,
לבדוק בקטלוגים של ספריית מכון בן צבי, לראות כל מה שכתב. אני חושבת שעד שלשום היו 26 ספרים, זה ממש... חי, זה חכמי ישראל בלוב. דרך אגב, יש להם אתר מאוד מאוד יפה שצודק. עכשיו, כאן יש מוזכרות בספר ארבע קהילות בלבד. טריפולי, למטה כאן, ליד קרוב, סלטה, אני לא מכירה, זה משורת היד, ודרמה אחרות. משום מה, הבנגזי לא הוזכרה, אינני יודעת, לא הספקתי לשאול את הרב מרסיאנו למה בנגזי חסרה, אבל זאת עובדה. הרבנים בלוב 327, כמובן כאן המספרים הרבה יותר קטנים, לפני שגם האוכלוסייה יותר קטנה, ו-94 יצירות. השמות שהם הכי הרבה מוזכרים, לוי, תייר, גואטה, תשובה, דבוש ישנה 118 שמות בודדים, יש אך ורק שרשרות של שלושה דורות, והנה כאן דוגמה של משפחת הדדי. מקורות על צפון אפריקה כולה, אז יש הספר של הטל שהזכרתי מקודם, והספר של גן טולדנו של על שמות יהודי צפון אפריקה, וכאן הספר הזה כולל כלום. כאן זה רב, זה צפון, מה שנקרא צפון אפריקה הצרפתית, זה מרוקו, אלג'יריה, טוניסיה. והספר של משה דוד גרון, ששם צריך לחפש כמובן לפי השם. האתר בספר דיקג'ן נותן כאן את אפשר לחפש את השם אם הוא נמצא בכלל, זה מכלי עזר מהיר. קשה לא להזכיר את ההוצאה לאור, הספרייה הספרדית שיושבת פה בירושלים, שמוציאה ספרים למיניהם על רבנים, הרבה מאוד ביוגרפיות וגם כתבים של אותם הרבנים, אבל בכל זאת יש שם הרבה מידע. לגבי יהודי המזרח בארץ ישראל, הוא מובטח כולו באנגלית עם הערות ביוגרפיות, כך שאפשר בזריזות למצוא משהו. מקורות כלליים, כמו ה-Jewish Encyclopedia שהיא מקוונת, מצאתי את עץ המשפחה של משפחת דורן, הרשב"ץ והרבי שמעון בן צמח דורן וצאצאיו, וכך מצאתי קשר עד כמעט אליי, כי כאן יושב, היה לי לחפש שרשרת של שני עיגולים בין שני אנשים ובנו, לקשר אותו לסבתא של סבא שלי. וזה מחזיר אותי עד 1444, אני חושב. אז את קרובת משפחה עם סידני קורקוס? כדאי מאוד לחפש באנציקלופדיות, יש הפתעות. ולפני שאני אגיד תודה רבה, אני רציתי לספר לכם, מכיוון שאני אחרונה, אז אני מרשה לעצמי אולי לעבור קצת על הזמן. לפני מספר שנים, שניים מילדיי
החליטו לנסוע לדרום מרוקו, לטייל על גבי חמורים, גמלים וכו' וכו'. ולפני שיצאו, שאלו אותי, אמא, מה נביא לך? אמרתי, אתם לוקחים מצלמה, אמרו, כן. אמרתי, טוב, אז תיקחו גם פנקס, ופנקס ועיפרון או עט, שתוכלו לרשום. כשתתקלו באות עברית, תצלמו ותרשמו את המקור. כשתחזרו ונפתח את התמונות, זה היה לפני העידן הדיגיטלי, נוכל למצוא בדיוק את המקום ששם רשום. הם הגיעו לארפוד, ארפוד זה באמת המקום שבו משפחת אביחסרה או אביחצירה, זה המקום הלידה של המקום שלה. והגיעו לבית קברות ענק, ואז ביתי שמאוד, שהיא המארגנית של המשפחה, אמרה לאח שלה, אתה מצלם פה, אני מצלמת שם. ואז התחילו, ניגשו להתחיל לצלם, ושורות שורות, כמו שזה, כמו שהם יודעים שזה צריך לצלם, רואים שאין אף כיתוב על אף מצבה. אין. המצבות ריקות, אני חושבת שפה אפשר לראות איזה מצבה, מצבות ריקות, אין כלום. ואז ניגשו למדריך המקומי ושאלו מה קורה, למה לא כתוב? אז הם אמרו שהאנשים כאן מאוד צנועים. והם לא רושמים את השם, מי שיש לו כאן מישהו קבור, הוא יודע איפה שנקבע. אז זה לא צריך, לא, זה ממש מטעמי צניעות גרידה. אבל, כפי שאתם רואים, באותו מתחם של בית הקברות, נמצא פה מוזוליאום של משפחת אביחסרה, ושם קבור נכדו של הרב יעקב אביחסרה המייסד השושלת, לא מייסד השושלת, אבל החשוב ביותר של השושלת, ועל המצבה הייתה מחברת. הייתה מחברת עבה, ובמחברת הזאת היו עצי משפחה עם חלקים, עם ענפים. ואז כמובן, הילדים שלי התחילו לצלם, צילמו את כל המחברת, והנה זה החלק הראשי, וזה הילדים של הרב יעקב ואביחסרה. כך שאפשר למצוא, חוץ מהספרייה הלאומית, אפשר למצוא גם כן מקורות אחרים, עם כל הכבוד לספרייה הלאומית. תודה רבה. איזה חלק מתוניסיה, גם רבנים וגם היהודית הכללית, זה ג'רבה? ג'רבה, לא נגעתי בג'רבה. כלומר, זה לא קשור לג'רבה. לא, הם לא, הם לא, הם לא, זה לא כולל את ג'רבה, המנחה תרשיש. רציתי גם להעיר שיש בירושלים מכון אהבת שלום, שעושים ספרי מאוד שקשור לאיזו ישיבה, אז הם מוצאים לאור, דרך כלל שנה ראשונה, הרבה כתבים של יהדות המזרח, ויש שם ביוגרפיות מאוד מקיפות. זה גם נמצא באוצר חוכמה. אז זה לפי אמירתית, זאת אומרת, זה לא צומח, בשלט יותר רמבים. הם מוצאים את כתבים השאיבים מוסף. אין מקומות לחזר את קהילת בן דרים? קהילת? בן דרים. בן דרים. לא מצאתי שום דבר בספר, אני זכרת על זה, רק אני שפיצלתי זה, הוא לא היה, אני זכרת על תרמות, מה פתאום בלגעתי לך. תודה.
שמציאנו שבלימים עד מאה ועשרים, האם את בטוחה שהוא חי? כן, כן, כן. אני כתבתי לו מכתב, וקיבלתי שאולה בזרם וזרה שממנו יזקתי. לא, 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 אליהו מרציאנו שיהיה בריא, זה המטרים, הוא גם בהחומה. יש לו נפלא, הוא